אנחנו נמצאים בסטודיו בי בתל אביב. עושים אודישן לקבוצת רקדניות של מכבי תל אביב. ויש פה מלא מלא בנות, אנרגיות מטורפות, חם רצח. לא מפסיקים להתאמן פה, גם אחרי שיצאנו מהאודישן אנחנו לא מפסיקים לרקוד. אני אוהדת מכבי תל אביב, אז ככה יצא ממש טוב. הייתי במשחקים לאחרונה גם. כל החיים שלי חלמתי להיות מודדת, מאז שראיתי סרטי קולג' אמריקאים. זה נראה לי פאן לא נורמלי, גם להיות במשחקים, להכיר מלא אנשים. אני תמיד היה לי חלום כזה שהייתי קטנה, כי לא שהייתי קטנה, אפילו בת נוער, להיות מודדת. ותמיד תמיד התבאסתי על זה שאני גרה בישראל ושאין לנו קבוצות כאלה, כמו בסרטים. ופתאום אני רואה פוסט באינסטגרם של גל, שיש היום אודישנים, ואמרתי וואלה, כאילו, למה לא ללכת לנסות? I take the one that's followed.